וואו, אתם חייבים לראות את זה, דוריטוס כחול. זה דוריטוס שעשוי בעצם מתירס כחול. תראו מה זה עשוי, מה זה מכיל. לא יודע, לא שמתי לב להבדל בינו לבין דוריטוס רגיל. לפי דעתי נראה לי שאולי הטעם שלו פחות מלוח, אולי זה רק נדמה לי. טוב, כאן זה טעים. תודה שצפיתם, אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ. יאללה ביי.